ביצע את הפשע הנורא ביותר נגד העם היהודי מאז השואה, ועכשיו יש מי שבא להגן עליו בשם השואה. איזה חוצפה. עולם הפוך. דרום אפריקה, כשמיליוני בני אדם נרצחו ונעקרו מבתיהם בסוריה ובתימן, ועל ידי מי? על ידי השותפים של החמאס. עולם הפוך. איפה הייתם? ודווקא צה"ל, הצבא המוסרי ביותר בעולם, שעושה הכל כדי להימנע מפגיעה בבלתי מעורבים, הוא מואשם על ידי נציגי המפלצות ברצח עם. הצביעות של דרום אפריקה זועקת לשמיים. Find this submission meritless, counterproductive, and completely without any basis in fact whatsoever. For more informative videos like this, keep watching India Today NewsMo.